כנס ירושלים של ערוץ 7 ובשבע, אנחנו אומרים שלום יושב ראש הליכוד העולמי, שגריר ישראל לאום לשעבר, דני דנון. שלום, שמח להיות פה איתכם היום. נתחיל משאלה שקשורה להיום, אתה היית בצעדה? בהחלט, היה מחמם את הלב לראות כל כך הרבה אהבה ותמיכה בארץ ישראל, במדינת ישראל, בייחוד אחרי תקופה לא קלה של קוביד, של הקורונה, אתה רואה שגם פה אנשים שמחים לצאת החוצה. באת לפה עם הרבה ספרים, מה יש בספר החדש שהוצאת? אני לא אגלה את כל הסודות, אבל הספר החדש שיצא בשלב הזה באנגלית, בקרוב גם בעברית, בגובה הראיות, מספר את הסיפור של המאבקים והניצחונות באום במשך 5 שנים שחיינתי כשגריר ישראל באום, וגם קצת חזון לעתיד, לאן אנחנו הולכים מכאן, איך אפשר להפוך את ישראל למדינה חזקה יותר, מקובלת יותר, ואני מקווה מאוד שמי שיקרא את הספר יקבל את החיזוקים ואת הדרך הנכונה להצליח. באמת, העולם לא כל כך אוהב את ישראל. הרבה אוהבים, כמו שראינו היום בצדה, אבל יש הרבה שלא אוהבים. איך אפשר להילחם בשנאה הזאת לישראל? זה לא רציונלי, זה לא שנאה הגיונית. יש שנאה, והיא לא תיעלם, היא תישאר גם בטווח הארוך. אפשר לנצח אם אנחנו קודם כל מאמינים בזהות שלנו, בזהות היהודית, לא מנסים להחביא אותה. דבר שני, להביא לישראל. אני התחלתי עם מהלך של הבאת עשרות שגרירים לישראל, זה מצליח, זה עובד, זה משנה את הדעה שלהם. זה הדרך הטובה ביותר, פשוט להכיר את ישראל לאנשים. אחרי תקופה מוצלחת כל כך באום, ואחרי שאתה עכשיו יושב ראש הליכוד הלאומי, אולי אנחנו נראה אותך בקרוב בכנסת שוב פעם? אני כמובן מתכוון לחזור לשירות ציבורי, אני חוזר עם אותה אידיאולוגיה, עם אותם ערכים, אבל עם כלים. אני חוזר בגרסה משופרת, ובהחלט אני מתכוון את הקשרים ואת היכולות שצברתי במהלך השירות הארוכה באום, להביא לטובת מדינת ישראל. דני דנון, תודה רבה. תודה רבה.